ברוכים הבאים לחדשות העיצוב. יין משמח לבב אנוש ומקרר יינות משמח את כל הבית. בשנים האחרונות יותר ויותר ישראלים לומדים להעריך וליהנות מבקבוק יין איכותי. בארץ חמה כמו שלנו, אחסון נכון של הבקבוקים הוא אחד הדברים החשובים לחובבי היין, אבל מקרר יין עדיין נתפס כמוצר מותרות לאלפיון העליון. אז אנחנו פה כדי להראות לכם מקררי יין שמגיעים במגוון גדלים ועיצובים ובמחירים נוחים. הם מאפשרים לכל חובב יין לפנק את עצמו ולשמור על הבקבוקים באופן הכי מקצועי ואיכותי שיש. זה יכול להיות מקרר בגודל מגירת קירור במטבח, ואף בגודל קומפקטי של 45 סנטימטרים שמשתלב באלגנטיות בקו מוצרי החשמל במטבח. לאספנים הרציניים שביניכם יש גם מקרר יין שיכול להכיל עד 100 בקבוקים. תוכלו לבחור בין מקררים אינטגרליים שמוטמעים בעיצוב המטבח ובאים במגוון רחב של גדלים. מקררי היין המעוצבים יוסיפו למטבח שלכם שיק יוקרתי. גם לכם יש עיצוב מגניב? תייגו אותנו באינסטגרם. ממבחר עצום של מקררי יין מכל הסוגים תוכלו להתרשם באולמות התצוגה של סמגל עילית, היבואן ומשווק המורשה של המותגים המובילים. המחירים מתחילים ב-900 שקלים, ובחברה מציעים כמובן גם ייעוץ מקצועי שיעזור לכם לבחור את המקרר הכי נכון לצרכים שלכם. אז נכנס יין, ועכשיו זה כבר לא סוד. נתראה בעיצוב הבא.